איזה כיף שיש לך כוחות על, נכון? כן! נכון? ממש לא. ממש לא. איזה כוח על כולם רוצים? לעוף. איזה כיפי, אני עף. כן, ממש כיף. מה קורה אם אתה עף ויש לך פיפי? אתה עושה פיפי משם מלמעלה על כולם? מה זה, יורד גשם? זה לא גשם. כן, מה, אין לך ברירה, אתה צריך לעשות פיפי מאחורי השמש. אבל אז הירח מציץ לך. מה גם שהמורה אומרת לך עוף מהכיתה, אז היא באמת מתכוונת לזה. וכל הזמן מטרטרים אותך, כל הזמן, לא נותנים לך ללכת לישון. כל הזמן טלפונים. תציל אותי, אני תקוע על מגדל. תציל אותי, רודפת אחרי מפלצת. תציל אותי, הרעים באים. שסוף סוף אתה מצליח להירדם, על מה אתה חולם? על זה שאתה יכול לעוף. שזה דווקא נחמד, לא? שזה דווקא נחמד. לא, זה לא נחמד. זה ממש לא נחמד. אם אני הייתי בוחר בכוח על, אני הייתי בוחר לשגר את עצמי. אני רוצה עכשיו להיות במטבח, פק אני במטבח. אני רוצה להיות אצל חבר שלי, פק אני אצל חבר שלי. אני רוצה עכשיו להיות בפיצריה עם גלית, פק אני בפיצריה עם גלית. היי גלית, היי מורן, מה אתה עושה פה? אתה יודע שאני יוצאת עם אחיך. פק אני בבית. אם אני רואה שקמתי מאוחר ואני מאחר לשיעור, פק אני בשיעור. עם פיג'מה. ודובי. ומוצץ. לא, זה לא טוב, זה לא כוח על טוב. סליחה, אני בלבלתי אתכם, באמת, אני מצטער, סליחה, זה ממש לא כוח על טוב. הכוח על הכי טוב, זה לעבור דרך קירות. ממש לא! ממש לא! ברגע שאתה עובר קיר, אתה יוצא מהצד השני עם תמונה ביד ומסמר את הכל במצח. למה אתה עובר דרך קירות? אתה לא עובר דרך תמונות ומסמרים. זה כוח על ממש לא טוב, ממש לא טוב. אני יודע, בטח. הכוח על הכי טוב זה להיות רואה ואינו נראה. ממש לא. ממש לא. מה, אתה מגיע לכיתה, יושב בכיתה, המורה בכלל לא רואה אותך, כותבת לך חיסור. אתה מגיע עם הג'ינס הכי יפה שלך לבית ספר, אף אחד לא רואה. לא לדבר על הפייסבוק. כל התמונות שלך זה חצר ריקה וטרמפולינה עם שקע. זה כוח על גרוע. זה כוח על גרוע. אני יודע. בטח. הכוח על הכי טוב הוא להיות איש העכביש. ממש לא. ממש לא. אתה עושה קקי, כל היום נדבק לך נייר טואלט לאצבע. אתה לא יכול... מה זה? זה לא נגרע מהאצבע. אתה נכנס לחדר שריססו בו K300, ישר אתה נשכב על הרצפה מפרפר. יוצא לך קצב מהפה. לא, זה גרוע, זה גרוע. אני לא יודע, אני חושב שאין כוחות על טובים. למרות שאני חושב, אני יודע. הכוח על הכי טוב זה לגרום לאנשים למחוא לך כפיים. אז תודה רבה לכם. זה עובד, תודה רבה לכם. לא, אני לא יכול לענות עכשיו על שאלות. אני עסוק בלקרוא מכתבי מעריצים, אני מצטער. יש לי מלא מעריצים. הנה, אתם יכולים לשמוע. מורן קל היקר, הגיעה העת לבדיקה השנתית. שלך השיננית. אז מה הייתה השאלה? אני מאוד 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 אוהב להבהיל. זה כזה כיף להבהיל. אתה בא מחכה בתוך החדר שלך לחבר שלך שייכנס, מחכה לו, ההוא נכנס, אתה עושה לו בו! הוא עושה וזהו, נגמר כל העניין. זה כל העניין. בו! זהו, זה הכל. לאן אנחנו הולכים בדרך כלל שאנחנו הכי רוצים להיבהל? לא לבית ספר, ללונה פארק, יפה מאוד, נכון? הלונה פארק זה בדיוק המקום שנבנה כדי להבהיל אותנו, נכון? אתה בא, אתה נכנס, יושב בתוך רכבת הרים, סוגרים אותך. אתה כולך סגור, אתה לא יכול להזיז את הראש שלך, לא ימינה, לא שמאלה. אתה אומר לעצמך, מה יהיה, ואז זה מתחיל, קליק, אתה אומר, מה יהיה, קליק, מה יהיה, קליק. כל הלב שלך יורד לתחתונים, אתה מקיא על כל החברים שלך מאחורה, העיניים שלך יוצאות החוצה, ואז בסוף זה נעצר יאללה, נעשה את זה עוד פעם? יאללה, בכיף. אני הולך להקיא פה בצד. העניין שבלונה פארק אתה כל הזמן רוצה להקיא. נכון? חוץ מהגלגל ענק. הגלגל ענק זה כיף, נכון? הוא סולידי כזה, אתה עולה עליו, כל מה שהוא עושה הוא זז קצת ונעצר. זז עוד קצת ונעצר. הבעיה קורית
שהוא נעצר שאתה נמצא בטופ. ואז אתה אומר לעצמך, איזה נוף יפה. אבל למה לא זזים? נראה לי שיש תקלה בגלגל. נראה לי שהגלגל הולך ליפול. כן, אוי, נראה לי שהוא הולך ליפול. כן, הוא נופל. לפחות אני אפול בתוך התור של המכוניות המתנגשות. יש הקטע בלונה פארק שאתה הולך, באמת, אתה מרגיש כל הזמן שבא לך להקיא. אבל אתה תמיד רעב. מה יש לאכול בלונה פארק? יש לך את הצמר גפן המתוק הזה, נכון? כל הדמי כיס הוא עולה לך. אתה לוקח אותו, לוקח חתיכה, שם בפה, אין כלום. לוקח חתיכה, שם בפה, אין כלום. לוקח חתיכה, שם בפה, אין כלום. בסופו של דבר אתה נשאר עם איזה מקל כזה, דביק כזה, אתה מנסה לזרוק אותו לתוך הפח, שעה וחצי אתה מנסה לזרוק, אתה לא מצליח. אם הצלחת לזרוק את זה לתוך הפח, קיבלת דובי. מה עוד יש לך? יש את הסוכריה הזאת עם התפוח הזה בפנים, מכירים אותה? האדום כזה. קודם כל, זה שוקל איזה 4.5 קילו. אתה רוצה להרים את זה לפה, אתה צריך לקחת תנופה. אתה מלקק את זה אולי כל החופש הגדול. בסוף אתה מגיע לפרס. מה הפרס? תפוח! יש תפוח בפנים, זה פרס זה, תפוח! והוא תפוח ישן כזה, מעפן, 1.5 שנה היה בתוך הסוכריה הזאת. אבל המתקן שאני הכי אוהב בלונה פארק באמת זה המראות. כן. למה? כי אין תור. למה? כי זה מתקן מעפן. כל המראות מלאות במריחות של ילדים שהתנגשו בהם, וכל הרצפה מלאה בשיני חלב. אתה נכנס לתוך המתקן הזה, אתה יכול להיות שם תקוע 6 שעות, לא למצוא את הדרך החוצה. מה אני עושה? 6 שעות אני פה, אני מפספס את רכבת שדים רציתי, רכבת הרים רציתי, אתה תקוע בתוך המתקן. העניין של המראות, יש פחות תור מאשר לשירותים. אז אתה אומר, אולי אני אעשה פיפי במראות. בסופו של דבר הלכתי לשירותים, וחיכיתי בתור של השירותים 45 דקות. חיכיתי בתור של השירותים של הלונה פארק. נכנסתי פנימה, איזה מתקן משעמם. נראה בדיוק כמו כל שירותים אחרים שאני ראיתי. מה זה? לא יכולו לעשות איזה מגלצ'ה לבית שימוש? אי אפשר שהמכשפה כל 10 שניות תפתח לך את הדלת, תעשה לך כזה... נעול, את לא רואה שנעול. בסוף אתה בא, שוטף ידיים, מנגב בנייר, זורק לתוך הפח קולע, מקבל דובי. דובי של בית שימוש כזה, עם ניאגרה במקום ראש. תודה רבה לכם. ביצה מקולקלת? לא, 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 גרביים מסריחים! אתה עושה את זה! איך אתה עושה את זה? איך אתה עושה את זה? המלך של עדם הסוכריות המגעילות! מי המלך? איך? אתה! יש שחושים! עוד אחת. שנייה רגע. הלו? מיק, משהו רציני למה אני פה באמצע ישיבה מאוד חשובה, ישיבת דירקטוריון. כן, רק מוודאת שאספת את נבו מבית הספר? כן, אספתי אותו, בטח, הוא פה איתי. אוקיי, מעולה, אז תביא לי אותו שנייה, אני רוצה לשאול אותו משהו. הוא לא יכול, אנחנו לא יכולים... אותו עם גגון, עצור בצד. פשוט אני לא רוצה שנקבל קנס. איך קנס? אתם הולכים ברגל. קנס על הליכה מעלית. הלו? לא. הלו? אחי, אני חייב לזוז. מקרה חירום, נשמה, יוס, אתה יודע. מה חירום? עדיין לא ניסית את הטעם הגבונים לחים. קבלו אותו, מורן קל! איזה דבר מצחיק זה פלוץ, רק המילה פלוץ היא כבר מצחיקה, פלוץ. אני מספיק שאני עושה פלוץ עם הפה, זה כבר מצחיק. למה זה מצחיק? יש גם כאלה... בסדר, פלוץ, מה זה בסך הכל פלוץ? פלוץ זה אוויר שיוצא לי מהטוסיק. אבא שלי, כל פעם שהוא היה עושה פלוץ, הוא היה אומר... רעמים? רעמים? לפי הריח, הולך לרדת קקה. כדאי ללכת להתחבא בבית שימוש. כן. אני יודע שפעם אחת ישבתי בכיתה, והיה לי פלוץ. הרגשתי שיש לי פלוץ בבטן, הרגשתי אותו ממש את הפלוץ, אמרתי, אוי ואבוי, איזה פדיחה יש לי פלוץ. אמרתי, רק שלא יצא לי פלוץ עם רעש. פדיחה. עשיתי את הפלוץ, יצא לי פלוץ בלי רעש. כזה. עכשיו, מה הבעיה בפלוץ בלי רעש? הוא הכי מסריח בעולם.
באמת, הריח התחיל להגיע לי ככה לאזור של האף, מדגדג אותי פה, ואני מריח, וזה איום ונורא. זה מסריח איום. וזה מצחיק אותי, אני מתחיל לצחוק מהדבר הזה, ואני שם את החולצה על האף ככה, ואני אומר, איף, מישהו עשה פלוץ. וזאת הטעות הכי גדולה. למה? כי המריח הוא המסריח. ואז כל הילדים, תלמידים אומרים, הוא עשה פלוץ, עשה פלוץ, עשה פלוץ. ואני פשוט לא נעים לי, ואפילו המורה, היא ניסתה להרגיע, אמרה, תלמידים, מה זה? מה קורה? אני מתה! מה זה, מורן? מה אתה אכלת? מה זה הפלוץ? הפלוץ הוא בסך הכל, הוא קול תרועה שאומר שקקי צריך להגיע. פעם אחת עשיתי קקי, יצא לי קקי שפריץ. עכשיו, יש אנשים שיודעים לקרוא בקפה. אני יודע לקרוא בקקי. היה כתוב שמה, מחר יהיה לך גם קקי. תודה רבה לכם. מאמי מיממו, וואי, איזה השקעה, מורן. אחי, מה, תמיד לפני שאתה עולה להופיע אתה עושה כאלה תרגילים? תרגילים? כן. איזה תרגילים? קבלו אותו! מורן קל! איזה כוח על כולם רוצים? להיות רואה ואינו נראה. ממש לא! כל התמונות שלך זה חצר ריקה וטרמפולינה עם שקע. כולם להגיד, מזל טוב! קבלו את מורן קל! איזה כיף, איזה כיף. איך אני אוהב ממתקים, נכון? ממתקים זה כיף? זה כיף, ממתקים, נכון. אומרים שלא בריא לאכול ממתקים, ושצריך לאכול דברים בריאים, כמו פירות וביצים. עכשיו, אני בקטע של לאכול בריא. יש את הסוכריית גומי אבטיח הזאת, מכירים? כן, נכון. זה גם נראה כמו אבטיח, זה גם בטעם של אבטיח, וזה בכל העונות. זה בריאות! יש את הסוכריית גומי בננה. אני אוכל את זה עם הקליפה. יש בזה ויטמינים, יש בזה אשלגן, זה בריאות! יש את סוכריית גומי ביצה, מכירים? זה נראה כמו ביצת עין. כן, זה בריאות, תגידו את זה להורים שלכם, שידעו. מה זה? זה גם בטעם של דובדבן. שזה בכלל עוד פרי. זה גם דובדבן, גם ביצה, גם אבטיח, גם בננה, בריאות! אחר כך אני מצחצח את השיניים עם קרטיב מנטה והולך לישון. בריאות, חלומות פז, ועדיין יש לי חורים בשיניים. אני לא מבין את הדבר הזה. לא מבין את הדבר הזה. כן, משום מה נכון ממתקים זה תמיד מתוק, נכון? אבל יש גם ממתקים מלוחים, למשל במבה. במבה זה ממתק מלוח. אולי לא צריך לקרוא לזה ממתקים, אולי צריך לקרוא לזה ממלכים. כן, לא יודע. אבל קוראים לזה חטיף. למה? כי צריך לחטוף אותו. למה? אם לא תחטוף אותו, יחטפו לך. לפעמים אני אוכל חטיף חטוף שחטפתי מתחת לשמיכה, כל המיטה מתמלאה בפירורים, אני קם בבוקר, אני נראה כמו עוגת גבינה עם פירורים. למה? אכלתי גם עוגת גבינה. יש דבר אחד שממתקים מפחדים ממנו, שזה מהשמש. שמת סוכריית גומי של דובי חמוד כזה, בטעם משמש בשמש. תוך 5 דקות הוא צועק לך, לא! רק לא בשמש! אני אהפוך לעיסה נוזלית שם בטעם תות שם עם כולם! לא! אני נמס! אני מעדיף שתאכל אותי! תיתן לי לדבק לך לשיניים! תאכל אותי! לא! לא! יש המצאה גאונית. שוקו בשקית. המצאה גאונית, נכון? מה זה שוקו בתוך שקית? פשוט. איך פותחים? פשוט. עם השיניים. אתה צריך שיניים, יש לך בתוך הפה. פשוט. כן. אתה פותח את השוקו ככה. אתה פותח אותו, אתה שותה את השוקו, שתית חצי שקית. עכשיו אתה רוצה לשמור. אבל מה? אין לך פקק. אז איך סוגרים? עם החתיכה ממקודם. איפה היא? הנה היא כאן.
או, הנה חליכה, אתה שם את זה ככה עם צלוטפ, שם בתוך הילקוט, תוך שעה, כל הילקוט מלא בשוקו. אתה מוציא את היומן, מה יש היום? הכל מלא בשוקו. גם מחר, שוקו. כל השנה שוקו. מעולה! אחלה שנה! ארטיק רמזור. למה לקרוא לארטיק רמזור? מה? הוא בטעם רמזור? מישהו פה פעם טעם רמזור? נכון, לתת למישהו מהממתקים שלך זה מבאס, נכון? בעיקר בטיול שנתי. למה השקעת? הבאת את חבמבה, שמת בתוך התיק שאף אחד לא יראה. אתה יושב ככה באוטובוס, ואתה סתם רוצה להוציא את המטען של הטלפון, סתם, להוציא את המטען. והבמבה, אתה מכניס את היד, הבמבה עושה כזה מין קליק, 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 קליק. חבר שלך שיושב לידך אומר, או יותר נכון, צורח. למורן יש במבה! פתאום כולם מסתכלים עליך, מתקרבים אליך כמו באיזה סרט אימה על זומבים. תן לי במבה, תן לי במבה. מעצבנים. עכשיו, יש שערות סבתא. למה לקרוא לממתק שערות סבתא? מי ירצה לאכול את השערות של סבתא? אולי היא מחפפה בשמפו קוקוס, וניל, פצפלורה, אננס, אז אולי. פעם, סבא שלי חלם שהוא אוכל שערות סבתא. כשהוא התעורר, הוא ראה פתאום שסבתא קרחת. יש ממתקים שאני לא מבין למה אנחנו עושים את זה לעצמנו. למשל, ברד, כן? אתה שותה ברד, תוך שנייה מתחיל לכאוב לך פה, נכון? פה במצח, מאחורי העין, באיזה מקום ששמור במיוחד לכאב מברד. מין כאב שאומר לך, תפסיק עם הדבר הזה! זה לא טוב לך! הכאב הזה זאת הזרה. וככה הוא נעלם. ואז מה אתה עושה דבר ראשון? שותה עוד ברד. תודה רבה לכם. קבלו אותו! מורן קל! שלום ילדים! נכון, יש תנועות שאנחנו עושים וכולם מבינים מה אנחנו רוצים? יש שלום, נכון! ומה זה? כן, יפה מאוד. ומה זה? לא, יפה מאוד. ומה זה? דבר בטלפון, נכון, יפה. ומה זה? לא, זה אייפון. אתם לא רואים? אפשר לדפדף פה את התמונות, אפשר להגדיל, אפשר להקטין. נכון, אם אנחנו אומרים משפט, ואחריו אנחנו קורצים, אז כל מה שאמרנו מקודם נשמע כמו שטות גמורה. אתה ממש לא טוב בחשבון. נראה לך שאני אתן לך לנהוג באוטו? אתה בקושי בן 10. אני לא מוכן להתנהגות כזאת בשום פנים ואופן. איזה תנועה זאת? מה זה? שקט, נכון, שקט. ומה זה? שקט, אני מחטט באף. מה זה התנועה הזאת? מה זה התנועה הזאת? אחר כך, נכון? אבל מה צריך להיזהר שעושים אחר כך? לא לקרב את התנועה לתוך הפה, כי אז צריך לבחר דרך הדברים בידך, ודבר שצריך לעשות זה פשוט לשמור את האחר כך רחוק. מה זה? אתמול. ומה זה? שלשום, יפה. ומה זה? איזה חום פה! אני מת. מה אני עושה עכשיו? מתמתח. למה? כי אני עייף. למה? כי השעה 9. אתם רואים, המחוג פה על 9 ועל 12, נכון? עכשיו זה על 10, ועכשיו 11, ו-12 אני הכי עייף. 6 בבוקר אני קם. מה זה? שעון דיגיטלי, נכון. סנוז. למה כשמסתכלים רחוק, אז מסתכלים ככה? כי אם נסתכל ככה, אז לא נראה כלום. מה זה? לייק. מה זה? ברוגז. לייק. ברוגז. אני אוהב אותך. אני שונא אותך. אני עף עליך. עוף מפה. איזה כיף. איזה קוף. לצחוק. כולם לצחוק. לצחוק. סך הכל כף יד. מה אני מתבייש? כף יד. מה אני עושה עכשיו? הרגתי יתוש.
ומה זה עכשיו? שנייה תושיב. ומה זה עכשיו? תודה רבה לכם, היה לי ממש כיף. רגע. אני עדיין לא סיימתי. שאף אחד לא יבוא לאחר כך ויבקש חתימות. לא להביא לי כסף. לא למחוא לי כפיים בשום פנים ואופן. לא למחוא לי כפיים. חזק, שאני לא אשמע את עצמי, לא למחוא לי כפיים. אני אוהב לראות טלוויזיה, בלי להדליק. סתם לראות את הטלוויזיה. זה מאוד מעניין. היום ב-4 יש צלליות על המסך מהתריס. לא, אל תגלה לי, אני הקלטתי. קבלו את מורן קל! אהלן. איזה מצחיק זה שבבית ספר מלמדים ומחנכים אותנו על אהבת האדם והזולת. מלמדים אותנו לכבד את אביך ואת אמך, ואל תעשה לרעך את מה ששנוא עליך. ועל אלימות בבית ספרנו, לא, אלימות זה no. ואז איך שנגמר בית ספר, אתה רץ הביתה. אתה פותח את הדלת של הבית ככה עם הרגל, פח! אתה מעיף את התלקוט שלך על הרצפה. אתה נכנס לחדר שלך, מעיף את אחותך מהחדר שלך. ונועל את הדלת והולך לשחק במחשב. איזה כיף זה לשחק במחשב. אתה יכול להיות מה שאתה רוצה. אתה יכול להיות למשל רובוט מלחמתי. רובוט. יש לי נשקים. מה זה, רובה? מה זה הנשק הזה? אקדח, איזה יופי, זה אקדח! משעמם, מה זה הנשק הזה? וואו, איזה נשק. יורים עליי! איפה יורים עליי? מי יורה עליי? אני אראה להם מה זה. הרגתי אותה, איזה יופי. הם יורים עליי, נצוק עליהם רימון. אני נצוק עוד רימון. הרימון! משחק אחר, אין כמו גרנד ת'פט אוטו, לנסוע בשיא המהירות! בשיא המהירות! אוי ואבוי! לנסוע על מדרכה! לעבור באור אדום, איזה יופי זה! מה זה הרעש הזה? אווירת סיבו באיצטדיון של ברצלונה. משחק כדורגל! מסי עם הכדור. אני מסי! איזה מגניב! מסי עובר אחד. בקלות! מסי עובר שני. איזה שחקן זה מסי, הכי טוב בעולם! איזה פול מגעיל על מסי. זה ממש לא ספורטיבי. ממש לא. שוב הכדור אצל מסי, מתקדם לכיוון השער. עובר אחד. בקלות! עובר שני. מסי לבד מול השוער. הוא נכנס לרחבה. הוא פורץ! צריך להכין שיעורי בית על אהבה, חדווה, רצון טוב ואלימות. מה פתאום אלימות? איזה אלימות? מה פתאום מישהו ראה פה אלימות? איזה אלימות? מה פתאום אלימות? מה פתאום אלימות? איזה אלימות? הופה. אחי. אתה לא עולה? כן, עולה אחי, בטח. זה מה שאתה לובש? מה רע? לא, אני לא מאמין. זה מה שאתה לובש? כן, אחי, מה רע? זה פשוט... חכה, אני מסדר אותך. בוא הנה. נו. לא, ממש לא. זה כל כך 2011. הנה, בוא. עוד יד. אוקיי. זה... חייב להיות לך קטע. שים את זה עליך. אוקיי. שים את זה עליך. אתה מרגיש את זה. תן אותה. אני עוצר. היי, one, two. הופה, עכשיו יש לך... אני עשיתי את שלי. אחי, זה מה שאתה לובש? מה, לא...
לא, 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 כן? הסטנדאפיסט הבא מת על מנגו ולא סובל חלבה ובמבה. לא שזה משנה, כי גם ככה אנחנו לא מציעים בסטנדאפיסטים פה שום דבר לאכול. קבלו אותו במחיאות כפיים, מורן קל! שלום ילדים! שלום ילדים! שלום ילדים! רגע, אולי זה יסתדר לי שנייה. או, יסתדר לי. שלום ילדים, מה נשמע? איזה מעצבן זה שנתקע לך הכל, אה? לכולנו יש קול, נכון? לזקנים יש קול. ילד, תרד מהדשא. זה קול כזה צרוד כזה. למורות יש קול. מה אני אמרתי? מה אני אמרתי? זה קול כזה צווחני. גם לחתול שלי יש קול. הו, הו. חתול מאוד מוזר, הוא משאיר לי שערות של כלב בכל הבית. אבל למי יש את הקול הכי מעצבן בעולם? לך. למי יש את הקול הכי מעצבן בעולם? לכם, ילדים, מצטער להגיד, אבל לכם. אין מה לעשות, אין מה לעשות. לכולכם יש את אותו קול דק ומעצבן. גם לבנים וגם לבנות. בנות זה, יואו, איזה סמלה מגניבה! תעלי לפייסוש! יואו, כמה שיעורים נתנה המורה הזאת, אין לי זמן לפייסוש! יואו, ראית את גיא, איזה חתיך, ראיתי תמונה שלו בפייסוש, בבר מצווש, באוטובוס, באימוש, באבוש, וכזה, די כבר! לבנים יש את אותו קול מצחיק, גבוה, אבל הם מדברים על דברים אחרים לגמרי. יואו, איזה גול תקעת? יואו, איזה נוט תקעתי? יואו, תראה מה הבאת על הפייסוש? יואו, ראיתם את ים? איזה התנצלו לה 2 שערות מהסנטר, זה מה זה יפה? אבל אז מגיע שלב מסוים, בנים, אני מצטער להגיד לכם, אבל הקול שלכם הולך להשתנות. ואז כשאתם תתחילו עם בת, זה יהיה בצורה כזאת. הים. רוצה אולי לבוא איתי לסרט בשבת, יש את הדמדומים החדש. בטיול שנתי, לכל הילדים נהיה את אותו קול צרוד. כן, אתה רואה את הילדה הכי קטנה בכיתה, כולה 1.30 מטר, פתאום אתה שומע אותה, כיתה ו' שולטת! אני הדס לוי ואני המלכה! תעלו תמונה שלי לפייסוש! כולה קטנה, 1.30 מטר, שולטת! סימן קריאה אחד! לפעמים המורה נכנסת לכיתה ואומרת, תלמידים, אני איבדתי את הקול שלי היום, ואני מבקשת מכם שתתחשבו בי. מה תתחשבו? אולי את תתחשבי בנו, ותלכי הביתה, ותנוחי כי את חולה, ואת הולכת להדביק פה את כולנו, ואנחנו נקבל שיעור חופשי. הנה התחשבות, כן. לפעמים קורה שאתה מקליט את עצמך, ואז מה שהקלטת ואתה שומע את זה, זה נשמע כמו מישהו אחר לגמרי. כן? אתה עושה, היוש, הגעתי לטלפון של מורן, אני לא יכול לענות כרגע, אז תשאיר לי הודעה, אהבה ושלום לכולם. ואז אתה שומע את זה, זה נשמע כמו, היוש! הגעתי לטלפון של מורן! אני לא יכול לענות כרגע, מה זה? מי זה בכלל? אני לא מכיר את הדבר הזה, זה בכלל לא אני. אז תודה רבה לכם, היה לי כיף, תודה רבה. קבלו את מורן קל. טוב, בואו נדבר על דברים מוזרים, בסדר? איזה מוזר זה שהשלט, נא לא לדרוך על הדשא, תקוע בדיוק באמצע הדשא. איך הוא הגיע לשם? מה זה? מישהו התכופף ותקע אותו שם ככה פק, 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 הגיע רחוק, פק, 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 איך זה? מה זה? זה מוזר הדבר הזה. איזה מוזר זה שאחרי כיתה י' אין כיתה כ'. איזה כיתה אתה? כ'. איזה מוזר זה שלחיפושית פרת משה רבנו קוראים פרת משה רבנו. זה לא פרה, זה לא משה, וזה לא רבנו. איי. זה חיפושית. זה כמו שקראו לזבוב, חמור מורן קל. אבל הוא באמת חמור, המורן קל הזה. הוא באמת חמור. איזה מוזר זה שלעוזרת בית קוראים עוזרת בית. היא בכלל לא עוזרת. היא עושה את כל העבודה. איזה מוזר זה ללכת לישון אצל חבר, נכון? אתה צריך להיות פתאום מנומס להורים שלו, אתה צריך לאכול בארוחת ערב את כל הכרוב ניצנים. איכס, מי אוכל כרוב ניצנים לארוחת ערב? זה מאוד טעים, אמא של יואב, אני חייב את המתכון. ואז היא שמה לך עוד, בלילה אתה נרדם,
אתה מתעורר באמצע הלילה, אתה חייב לעשות פיפי, יש לך פיפי, יש לך פיפי. אתה מסתכל על חבר שלך, הוא כולו ישן, מדבר מתוך שינה, אבא, אני הלכתי, אני אמרתי, אבא. מאפר עליך כל מיני לכלוכים כאלה, אבא, אני הלכתי, אני אמרתי שאני אלך, אבא. אבל מה, יש לך פיפי. אתה קופץ מעליו, הולך, פותח את הדלת של החדר שלו, רואה מסדרון מולך עם כל מיני דלתות שאתה לא מכיר. אתה אומר לעצמך, אוי ואבוי לי. עד שהגעת לשירותים, עברת בחדר של ההורים שלו, הדלקת להם תור, אמרת להם סליחה. נכנסת לחדר של אח שלו, מזל שהוא בצבא. נכנסת לחדר של סבתא שלו, כיסית אותה, נורא קר בלילה. היית בחדר מדרגות פעמיים והבאת את העיתון. איזה מוזר זה שאומרים שאם תבלע מסטיק, אז יצמח לך עץ של מסטיקים בבטן. אמרתי, איזה מגניב. אני אבלע הרבה מסטיקים, יצמח לי פרדס של מסטיקים. אני אוכל למכור. אני אעשה כסף. בלעתי 20 מסטיקים, אתם יודעים מה קרה? עשיתי פלוט ויצא לי בלון ורוד. איזה מוזר זה ששיני חלב נופלות. רק עכשיו הם יצאו, כבר הם נופלות. לפעמים אתה רואה איזה ילד כזה חמוד, הוא מחייך, חסרות לו כל כך הרבה שיניים, שנראה כאילו הלשון שלו נמצאת בכלא, מאחורי סורגים. משתרבבת ככה בין השיניים, אומרת, תביא לי כוס מים! תודה רבה לכם! מורן, מה אתה עושה? אני כותב מערכון, אני רוצה לצלם סרטון. בא לך זה? בא לך להשתתף? יאללה, בכיף. מה זה? תראה, זה הולך ככה, שניים הולכים במדבר בחום, כן? אוקיי. אז פתאום אחד מציע לשני כוס מים. אז ההוא אומר לו, מה כוס מים? תביא איזה פיתה. רגע, אחי, למה במדבר? מה? מה עכשיו לצאת לצלם בחום הזה וזה? תכתוב במזגן. אוקיי, אחלה, אוקיי. שניים יושבים בחדר במזגן. אחי, חדר במלון. הופה, אחי, אהבתי, כן, טוב. אוקיי. ואז ההוא מציע לו כוס מים. רגע. מה, למה כוס מים, אחי? בוא, שיציע לו גלידה. בוא כבר נהנה. אתה מבין? אוקיי, אז ההוא מציע לו גלידה, ואז מגיע אוטו גלידה. מה, אחי, מאיפה נשיג עכשיו אוטו גלידה וזה? תרשום אוטו רגיל, ובפנים כבר נשים את הגלידה. אוקיי. אתה יודע מה, אחי? עזוב, בלי אוטו בכלל. נשיג עכשיו אוטו וזה, בלי אוטו. תכתוב בלי אוטו בכלל. בלי אוטו בכלל. גדול, אני רואה אוקיי, כן. כן, מה, זאת אומרת, נשיג אוטו וזה. אוקיי, אז מההתחלה, בסדר? שניים בחדר במלון. אתה יודע מה? לא חדר במלון. מה? מאיפה נציג עכשיו חדר במלון וזה? זה סתם בלגן, אחי. אוקיי. אז תצלם בבית שלי, סבבה. מה? עד אחי, עד לבית שלך, עד לבית שלך. איפה אתה רוצה? אתה רוצה לצלם בבית שלך? סבבה. אוקיי, מצוין, הכי טוב, אוקיי. אני אצלם בבית שלך. אז אתה יודע מה? למה לצלם, אחי? מה? למה לצלם? מה, להביא עכשיו סאונדמן, תאורה, לדאוג לארוחת צהריים וזה, בלי לצלם. אוקיי. אוקיי? אז מה נעשה אצלך? אתה לא חייב להיות אצלי, אתה תישאר בבית שלך, אני בבית שלי, אחי. אוקיי, אז אני בבית שלי ואתה בבית שלך, זהו! בום, אחי, מערכון! קבלו את אמיר הורוביץ ומורן קל. שלום. נעים מאוד. אני ציפי, אני מורה בישראל, זה גיורא. אני גיורא, אני מדריך טיולים. גיורא, תתקדם, לא רואים אותך. לא רואים אותי? תתקדם, כן. אני גיורא. גיורא זה קרוב מדי, תלך טיפה אחורה. כן. לא, תעלה טיפה למעלה, לא, תעלה למעלה, כן. לא, רואים אותך ברכיים, לא, תהיה עשיר. עשיר, בבקשה. תהיה יפה. מה קורה? תהיה מעונב. הנה, אני מעונב. תהיה בלי חנונה. מה, יש לי חנונה ואהבנו, ציפי. זה עונות מעבר, מה נעשה? בסדר, אבל תגידי לפני הצילום. כן. אוקיי. אז כן. טוב, בסדר, אבל איך הכרתם? אני היית... מה קרה, ציפי? אני לא יודעת, תן לי משהו לשתות, תן לך מים. תן לי מים, רוצה מים. בבקשה. לא, אני רוצה סודה. סודה? מה הבעיה? אני רוצה קפה הפוך. הפוך, הופה. הוא מצחיק אותי. אפשר לדעת איך הכרתם? כן. כן. אז איך... פעם לש... עצבים. זה היה בערך הסיפור. ככה בערך הכרנו. לא מדויק. כן. לא מילה במילה.
ואיך הכרתם? הכרנו. הכרנו. תראה, קודם, ציפי, מה אתה אמרת מקודם שהיה נכון? אתה אמרת, מה זה היה שהיה נכון? היא אמרה משהו שהיה נכון. שאתה טעית. נכון. טוב, אז ככה, אני, קודם כל, כשאני ראיתי את ציפי, אני הבנתי שאני רואה. הוא רואה טוב מאוד. מה זה, רואה 6-6. הוא רואה שום משום מקום. משום דבר גם, לא הוא סתם. רואה את עדיין, אתה רואה באמת טוב, יש לך באמת ראייה טובה. אתה יודעת איך אני, ציפי. טוב, תראו, אנחנו נאלצים להפריד אתכם. מה? מה? היא מופרדת? גם גיורא מופרד? הוא לא יכול, הוא מפחד. וואו, סוף סוף לבד בלי ציפי, איזה כיף. אני גם לא מפחד, לא מפחד. רגע, היא שומעת מה קורה כאן, אה? אני לא שומעת, מה קורה כאן? אוקיי, אז ככה. תראה, כשאני הכרתי את ציפי, ציפי היא הייתה בחורה מדליקה. תראו, גיורא הוא בחור מחבא. כן, ומה שטוב, היא תמיד צוחקת, אוהבת לצחוק. גיורא גורם לי תמיד לבכות. כן. תראה, אני גם אוהב אצל ציפי שהיא יודעת לבשל. אני מאוד אוהבת אוכל של בית קפה. זה תבשיל מיוחד עם אבוקדו. אני אוהבת מאוד תבשיל אבוקדו בקפה. ותראה, אני למשל, אני בחור שאוהב לקרוא. אני אוהבת שגיורא הוא קורא לי ואני לא באה. כן. ומה שחשוב באמת זה שציפי היא אוהבת אותי כל הזמן. כל הזמן אוהבת אותי. אני מאוד אוהבת את גיורא שהוא ישן, כשהוא לא בבית, ולפני שהכרתי אותו מאוד אהבתי אותו. תראה, מה שיפה בזוגיות שלנו, זה שאנחנו אוהבים לדבר על הכל. אנחנו מדברים כל הזמן, כמה שאפשר. אנחנו מאוד אוהבים להיפגש בספרייה העירונית, שם צריך להיות בשקט. חבר'ה, נו, מה קורה באמת? מה? אוקיי. מה, מחזירים אותנו? מחזירים אותנו שוב? מה קורה? גיורא, מה קורה? אתה פחדת? ציפי, מאז שאני התגברתי על הפחד ממך, כלום לא מפחיד אותי. גיורא, משהו, אני מתה עליו, איזה כיף. אז איך הכרנו? איך הכרנו? אני אגיד לכם. אני עמדתי בתחנת אוטובוס. סתם עמדה. כן, ועברו מכוניות. תעשה סאונדים, הוא עושה סאונדים, משהו סאונדים, תעשה סאונדים. דברי. כן, תעשה סאונדים, כן, עברו מכוניות. כן, עברו כל מכוניות. אני חושבת שזה היה בבוקר. לא, זה היה בלילה. לא, זה היה בצהריים. צהריים. היה חם. חם ומסריח. בסדר, אתה אמרת ליד פח זבל, זה לא קשור אליי, ואני אעשה. פח זבל שלא צחצח שיניים. בסדר, יאללה. אוקיי, ואז פתאום נעצר אוטובוס. נפתחה הדלת. והנהג אומר לי, הלו! אני מריחה ריח של מישהו שלא צחצח שיניים. את עולה או יורדת, גברת? אני אומרת לו, אני עולה, ואחר כך אני יורדת, ככה זה באוטובוס. בסדר, אז תעלי למה את מעכבת לי את התור. אני עולה, אני אומרת לנהג, אני אומרת לו, סע מהר! אני נוסע מהר! סע ימינה! סע שמאלה! סע בהילוך איתי! הקטע זה מבוצע על ידי אנשים שהתאמנו עליו לפחות שבועיים ברציפות. ולפחות תצטרכו שיניים. איך שנדבקה לשמשה, הורדתי אותה עם שפכטל, פלאק! אני אומרת לו, אתה הצלת אותי. איזה טעות עשיתי. איזה שפתיים יש לך. זה אחרי ניתוח. קצת הגזימו בניפוח. תודה. באיזה משחת שיניים אתה לא משתמש? כלום, נטו אצבע ומים. אני מריחה ריח של נבלה. תודה. טוב, תראו, זה ממש מגעיל, חבר'ה. אנחנו חיפשנו כאן זוגות. מה אנחנו? פרד. זה לא לא, קשור. לא. תודה רבה לכם, אנחנו נתקשר. מה? אז אנחנו יכולים להיות זוג אחר. אני יכול להיות אמיר הורוביץ. אוקיי. וואקה, וואקה, וואקה. אחי, אני אהיה מורן קהל. ואז בתוך נכנסים לא. בתוך הגוף ויוצא עם הכאבים. אחי, זה לא דומה, נו, אבל זה לא דומה, אחי, זה... אחי, אני אומר לך שזה לא אותו דבר, אחי. לא, אני ממש לא מאלה שאוהבים לחיות על הקצה. דוקר שם. יופי! בכל מקרה, איזה כיף זה, אני מאוד אוהב, שכמה דקות בשיעור הולכות לאיבוד. ככה סתם. למשל, כשנכנסת דבורה לכיתה. איזה כיף זה, איזה בלגן. כולם צועקים, מלח מים, מלח מים. מה צועקים מלח מים? צריך לצעוק לה, אני אצעוק עליך כף ואני אמעך אותך. זה הרבה יותר טוב, אבל מה? הלכו 5 דקות מהשיעור. לפעמים קורה שהמורה נכנסת בבוקר ואומרת, תלמידים, אני מבקשת שתסדרו את הכיתה בחטא. איזה כיף זה, פתאום אף אחד לא יודע איך חטא נראית. מסדרים את כל הכיתה בטט. זאת אומרת, לא בטט, בחטא. מסדרים את כל הכיתה בשין. לא בשין,
בחטא. תדריב את כל הכיתה בכף סופית. לא בכף סופית, איפה זה הלך כך 5 דקות מהשיעור? לפעמים קורה, זה נורא מצחיק אותי, שבסוף ההפסקה יש צלצול, ואז כולם צריכים להיכנס לכיתה, אבל כולם פתאום לוקחים את הזמן. אני הולך בשיא המהירות שלי לכיתה. אוי, תראה את בית הספר. מין צורה של מלבן משעמם. אוי, תראה ציפור. זה נחליאלי. הלכו כמה דקות מהשיעור. זה גם נחמד. אני מאוד אהבתי להיות בתור ילד במשמרות בטיחות. כאילו, זה לא הכי כיף להיות במשמרות בטיחות, כן? אבל הכי כיף במשמרות בטיחות זה שאתה נכנס לכיתה 10 דקות אחרי שכולם כבר יושבים ולומדים. אתה נכנס, יש לך אישור מיוחד לאחר, שזה אישור שמאוד קשה להשיג אותו. אתה נכנס עם התמרור, יש לך את המקל פה, יש לך פה תעצור את זה פה מאחורה, נכנס, שם את התמרור בצד, מוריד את הווסט, לוקח את הזמן. כן? למה אני עכשיו ביצעתי פעילות מאוד חשובה בחוץ. אני עכשיו הגנתי בגופי על כל מיני תלמידים שחצו את הכביש. כן? מה גם? אני יוצא 10 דקות לפני כולם. שזה בכלל אישור שקשה להשיג אותו. אני לא אכפת לי להיות בשמש, בגשם, בחורף, בשחור. העיקר, להפסיד כמה דקות מהשיעור. לפעמים קורה שבטעות, ממש בטעות, איזה תלמיד אומר למורה, אמא, השיעורים בחשבון... המורה, אוי, אין, הלך עליו. אבוד, כל התלמידים פתאום, אמא, הוא אמר אמא, הוא קרא לה אמא. אז מה? המנהלת סבתא שלך? השרת, זה דוד שלך? וואלה, קלקו 5 דקות מהשיעור, וגם הלך לך המעמד החברתי. תודה רבה לכם. ואני תכלס גם הזמנתי אותו לבוא איתנו למסיבה, אני קבעתי איתו פה. מי זה? מדברים על החמור, היי בייב. זאדר, מה אתה עושה פה? יוש! מה יש לך פה? איפה? מה העניינים? חולה על השטויות שלך, חולה. צדיק שלי. יאללה, בואו. מה העניינים? מה העניינים? זה שלי מה העניינים? מה העניינים? יוס, לקחת לי את מה העניינים? מה העניינים? קבלו אותו במחיאות כפיים, מורן קל! אהלן, שלום לכולם, אני ליאור רוחמן, כמו שאתם יודעים, אני מופיע כבר כמעט 20 שנה בקסמים. אתמול בהופעה אמרתי למישהו, תחשוב על קלף. איך שאני אומר לו, זה הקוסם הזה! מורן, אני התחלתי את הקטע, אנחנו באמצע הקטע כבר. אני באמצע הצילום. אז רק חתימה ואני זז. לא, ואני באמצע הצילום. חתימה ואני הולך, חתימה. אני אחתום לו רגע, וזה, אני אשחרר אותו, נחתום לו. חתימה. טוב, בסדר, מה לרשום? למורן קל. רגע, תביא לי עט או משהו שאני אוכל... עט, בטח, עט. איך תחתום בלי עט? כן. תודה רבה, ודף או משהו? דף, בטח. מה תחתום? תודה רבה. תודה רבה, ויש לך עט או משהו? עט, כן, יש לי פה עט. תודה, ויש לך דף. דף, אני הבאתי לך דף מקודם. נכון, רגע, יש דף וגם עט. אוקיי. טוב, אז מה לרשום? למורן קל. מה זה? איפה זה נעלם לך? הנה, אוקיי, טוב. יפה. טוב, אז מה לרשום? למורן קל. מה זה? איפה זה נעלם לך? מה, איפה זה? הנה, אוקיי. אז מה לרשום? למורן קל. אוי, זה לא כותב עכשיו. אבל אתה הבאת לי עד שלא... זה לא כותב, אבל זה לא כותב. אבל זה לא כותב, אני אומר לך, אתה רואה, זה לא כותב. איך אני אכתוב? איפה זה? הנה זה, זה אתה חשבת, יפה. אל תזוז! מה קרה? אל תזוז! מה קרה? אל תזוז! מה קרה? אל תזוז! לא. איך עשית את זה? זה מלא... זה ג'יפי, זה מלא ג'יפי של עין כזה. זה מלא ג'יפי, זה ג'יפי. איפה זה נעלם? מה זה דבר? טוב, איך קוראים לך? מורן קל, תקשיב, מורן, אני לא יכול, תקשיב חמוד, אני לא יכול לחתום לך אם אתה לא מביא לי עט. אתה לא מבין מה זה דבר הזה? אוקיי, תודה רבה. אוקיי, טוב, אז מה לרשום? למורן קל. זה לא מובן מה זה דבר הזה, זה לא... אוקיי, טוב, אז מה לרשום? למורן קל. אוקיי, טוב, אז מה לרשום? למורן קל. זה לא מבין מה דבר הזה. מה קרה? אל תזוז! מה קרה? אל תזוז! מה קרה? אל תזוז! מה קרה? אל תזוז! לא! יצא לי בפנים,
אל תזוז! מה קרה? אל תזוז! מה קרה? אל תזוז! מה קרה? מה קרה? אל תזוז! לא, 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 לא! לא, לא, לא! יו! לימון הזה! לא, לא, לא! טישו, טישו! תן לי טישו, תן לי טישו! תן לי טישו! תעשה לי אפי! תעשה טישו! תעשה לי אפי! לא, לא, לא! לא! רגע, אל תזוז! מה קרה? אל תזוז! מה קרה? אל תזוז! מה קרה? לא, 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 לא! אל תזוז! לא, אל תזוז! מה קרה? לא, לא, לא! אל תזוז! מה קרה? מה נוגה? מה קורה? אתה יכול רגע לעזור לי, מורן? אני פשוט לא מוצאת את המראה שלי. בטח, מה? תעזור שנייה. חולה עלייך. היי נוגה, נגב. השעה 7! השעה 7! השעה 7! עוד 5 דקות, עוד 5 דקות, 5 דקות. כמוהו ישן, 4, 3, 2, 1, 7 ו5! 7 ו5! עוד 5 דקות, 5 דקות, 5 דקות. לא, מה אני אעשה 5 דקות? אני יכול להתאמן על השיר שלי. Let it go! Let it go! מה זה? Let it go! אני קמתי! בוקר טוב עולם! בוקר טוב שמש! בוקר טוב! בוקר טוב איזה! בוקר טוב תוכי! בוקר טוב! בוקר טוב תוכי! וואו, אני חייב קצת שיניים, וואו, ממש מסויר. וואו. בבקשה, תקלע לכיור. תקלע... איכס! תקלע לכיור. אני שונא את העבודה הזו. איכס! אני עכשיו מלא ברוק, אני לא מאמין. צריך עכשיו להתקלח, יש לי זמן לזה. תוכי, תצא מפה, תוכי, מה קורה לך? זה מקלחת פה. מה זה? קריב, מה העניינים? נעים מאוד, מה שלומך? בוא תיכנס, איזה כיף. תודה. מה שמת על עצמך? שיער. מאוד יפה. זה השמפו עם הפעולה המשולשת. אוקיי. איזה נחמד. מועים. אמא, נגמרו המים החמים, תזרקי לי מגבת. קצת את הטוסיק. אוי, איזה עבודה מסריחה. איזה מגבת מסריחה. מה אתה רוצה? זה ריח שלך, מה אתה... למה תמיד בבוקר אני נראה כמו גרופר? לא, אני מאחר לבית ספר, אני אלבש את החולצה הזאת, זאת חולצה טובה. לא, זאת חולצה קרועה. מה אני אלבש? אין לי מה ללבוש. לא, חם עם זה, חם מזה. אין כמו תלבושת אחידה. בית ספר ענני, שנת השנגגת. הבית ספר הכי טוב, למה הוא קרוב? ואז אני לא מאחר לבית ספר. אני מאחר לבית ספר! אני חייב להכין מערכת. בוא נראה, היסטוריה. ב-1908 המציאו את השעמום. תנ"ך. ואמר משעמם לבניו. וחשבון. 1 ועוד 1 זה 9. אני לא טוב בחשבון כל כך. בואי, אמא, תכיני לי מהר סנדוויץ' אחד עם גבינה לבנה, סנדוויץ' אחד עם סוכריות קופצות. סנדוויץ' ועוד סנדוויץ' זה 9. לא טוב בחשבון. אני מאחר לבית ספר. הגעתי. איפה כולם?
עוד פעם באתי בשבת. ויתפתח מורן ויצא טמבלה מול כל בני ישראל. די, היסטוריה, שקט, זה לא יפה. טמבל וטמבל זה 9! די, חשבון, זה לא נחמד ככה, מה ככה? ב-1900 וטמבל... קבלו אותו, מורן קאר! איך אני אוהב פרצופים. איזה פרצוף זה? יפה מאוד! איזה פרצוף זה? יפה מאוד! איזה פרצוף זה? דביל, יפה מאוד! איזה פרצוף זה? יופי! איזה פרצוף זה? יפה! ואיזה פרצוף זה? דביל זה כבר היה, יופי! כל הכבוד! נכון. הפרצוף שאני הכי אוהב בעולם זה הפרצוף של אנשים שיש להם אפצ'י. זה כזה מין... היי. אתה מגיע לבית ספר, שיעור חשבון, כולם מפהקים. מפהקים, יוצא להם מין קול של טרזן כזה. כל הבעיה בפיוק זה שהוא מדבק, נכון? הוא מדבק. ומה שקורה שהמורה גם כן נדבקת. אבל היא לא יכולה לפהק בפה פתוח, כן? אז היא מפהקת עם פה סגור. מה שגורם לה להיראות קצת כמו חברה של בובספוג. זה מין כזה פיוק כזה. תלמידים, 2 ועוד 2 בחזקת 3. ילד שלנו שמים לי בתוך סוגריים. אני יודע דבר כזה, ואז יוצא שווה 432. הבנתם? אני לא הבנתי כלום, ועוד מתפלאים שאני לא טוב בחשבון. סופגניה. מי לא אוהב סופגניות, אה? זה כיף זה סופגניה, אתה מחזיק אותה ביד, יש לה כזה מין אבקת סוכר למעלה, ריבה למעלה, זה כזה כיף לראות. אנשים שמחזיקים סופגניה, יש להם 3 פרצופים שונים. פרצוף ראשון, שאני קורא לו, אני אוהב סופגניה. פרצוף שני, שאני קורא לו, אני אוהב סופגניה. ופרצוף שלישי, שאני מאוד מאוד אוהב, אני קורא לו, אני אוהב סופגניה! מה שחשוב מאוד עם סופגניה, זה לא לנשום כשאתה אוכל סופגניה. כי אם אתה נושם בזמן שאתה אוכל סופגניה, אז אבקת סוכר נכנסת לך לתוך הגרון, ואז יש פרצוף שאני קורא לו, אני משתעל עכשיו. נכון, לפעמים אתם אוכלים תפוז, אוכלים תפוז, ואז אתם בולים חתיכה, אבל החתיכה שבלעתם היא עדיין קשורה לחתיכה שבתוך הפה. ואז אתם יכולים לעשות מין דבר כזה. ולהרים את החתיכה לתוך הפה. ואם אתה מתאמץ הרבה זמן... זה גורם לך קצת להיראות כמו פינגווין. לפעמים אתה כל כך רעב, וסוף סוף יוציאו את התפוחי האדמה החמים האלה מהתנור, ואתה כל כך רעב, ושמו אותם על השולחן, ואתה כל כך רעב, ואתה לא שם לב, ואתה לוקח לך חתיכה של תפוח אדמה ושם בתוך הפה. ואז יש פרצוף שאני קורא לו, אני לא מאמין שהכנסתי גחל בוער לפה. זה פרצוף כזה. אתה מקפיץ לחתיכה מצד לצד. קביעה. שלפוחית. ואז אין ברירה, ואתה עושה את הפרצוף הזה שאני קורא לו, אמא, תעשי לי פו. שהוא קצת דומה לפרצוף הסופגניה. תודה רבה. קבלו אותו, מורן קאר! איזה כוח על כולם רוצים? להיות רואה ואינו נראה. ממש לא! כל התמונות שלך זה חצר ריקה וטרמפולינה עם שקע. כולם להגיד, מזל טוב! מורן, מה קורה? מה?
אני בבלק, אני לא זוכר, יש לי עכשיו קטע עכשיו שאני עולה, אני לא זוכר מה אני רוצה להגיד, אין לי מושג איזה קטעים אני רוצה לעשות, אני לא יודע מה אני רוצה לעשות, אין לי מושג. רגע, יש לי שיטה מעולה שעוזרת לי לזכור תמיד שאני שוכחת דברים, שנקרא משחק האסוציאציות, מכיר? לא, אוקיי, איך זה... תקשיב, זה עוזר תמיד, אני אומרת לך מילה, אתה אומר מיד את המילה שעולה לך בראש, אני אומרת לך מילה, אוקיי? דוגמה. אוקיינוס, אוקיי? אוקיינוס, ים, מציל, שיער לבן, סבתא, קניידה לך, פסח, חופש גדול, כלב, שכן, קריוקי, ערב טוב לך, את מושלמת, סבבה? ערב טוב לך, מראה, אמבטיה, שידה. מורן, תגון, אני שכחתי את המפתחות שלי על השידה, תגון, תודה, תעזרת לי מאוד, תודה רבה. קבלו את מורן קר! אהלן, מה נשמע? תודה. שמתם לב שאנשים אומרים לפעמים דברים ממש משונים. מורן, אני חשבתי לעצמי. מצוין, חשבתי לעצמי. הרי ברור שחשבתי לעצמי. אני לא חשבתי לעצמך. לא. אם הייתי חושב לעצמך, אז הייתי קונה לי עכשיו גלידה. לא, אתה לא מבין. אני לא מבין. מה זה אני לא מבין? את מדברת עברית. נראה לי שאני מבין. לא, אתה פשוט לא יודע מה קרה. לא, אני לא יודע מה קרה. ואם הייתי יודע מה קרה, אז בטח לא הייתי מספרת לי, כי אני יודע מה קרה. אתה נסחף, אני נסחף בזרם, קניתי קנו, אני על הבוב, נסחפתי ללב ים, אני על ספינה, נסחפתי, הצילו! טוב, אני אגיד לך את האמת. מה זאת אומרת, את תגידי לי את האמת? מה, את שיקרת לי עד עכשיו? תגיד לי, אתה אמיתי? מה זאת אומרת אני אמיתי? כן, אני אמיתי. אני מורן קל, כן, תראו אותי, זה כואב. אני בתלת מימד, ראית, אני אמיתי. לא, אני מעולם לא חוויתי... אני מעולם. מה זה? ואם זה היה יותר חמור, אז אני ממאדים? אני מהשמש? אני מהיקום? אתה לא יודע מה קרה, מהיקום. בסדר, מורן, מה אני אגיד לך? מה אני אגיד לך? אני אגיד לך מה תגידי לי? מה? מה זאת אומרת? לא, אתה השתגעת. מה, אני השתגעתי? מה, אני... מה, אני שמתי את הטלפון בתוך האסלה, הורדתי את המים, עכשיו זה בביוב, והגיע לים, וכל הדגים קוראים את ההודעות? אוקיי, אני עוד שנייה עפה מפה, די, אין לי... את עפה מפה, נוגה? מה זה, איך את עפה? יש לך כנפיים? מה, את סופרמן? את רוצה שאני אעיף אותך עם פו, עם רוק? איך אתה מדבר אליי? מה זאת אומרת איך אני מדבר? אני פותח את הפה, עושה דבר כזה, אני גם מוציא קול. אם אני אזיז את הקול, אם אני אזיז את השפתיים, בלי להוציא קול, זה מה שיהיה. אני צריך להוציא קול. שלום, לא, גם אני אשמע מה שלומך, אני מדבר, ככה אני מדבר. טוב, אני פחות או יותר הבנתי אותך, לא... את פחות או יותר הבנת אותי? אני מבין פחות, אבל את הבנת אותי יותר? רגע, אז אולי את יכולה להסביר לי? אתה עצבנת אותי, תודה רבה לך. אני עצבנתי אותך, תודה רבה? על מה תודה רבה? עצבנתי אותך. אולי אני אעצבן אותך עוד, תשלמי לי כסף. תודה רבה. על מה עצבנתי אותך? תודה רבה. קבלו את מורן קל! היי, מה שלומכם? איזה כיף. בואו נדבר קצת על משחקים. מכירים משחקים? איזה כיף, איך אני אוהב משחקים. משחקים זה פאן, זה כיף. יש משחקים שאתה צריך לעשות בהם המון. למשל, תופסת, כן? מה אתה צריך להיות בכושר? זה מטורף! אנשים רודפים אחרי אנשים! אנשים צריכים לתפוס אנשים! זה מטורף! ואני אוהב תופסת, איזה כיף זה תופסת. עכשיו, יש את התופסת הקלאסית, מכירים? התופסת הרגילה. זה שאחד צריך לרדוף אחרי כולם, הוא צריך לתפוס מישהו, ואת מישהו תפס, עכשיו הוא צריך לתפוס את כולם. מכירים? כן. מכירים. עכשיו, כאן מתחילה הבעיה. מה הבעיה? איזה סוגי תופסת אנחנו מכירים? הנה הבעיה! בבקשה! יש המון סוגים של תוספות. תוספות. יש המון סוגים! יש המון סוגים! יש תופסת צבעים, ותופסת עכברים, ותופסת גובה, ותופסת שכל. מכירים תופסת שכל? כן, זה שצריך לתפוס רק את מי שיש לו שכל. אותי אף פעם לא תפסו. לא חשוב, לא משנה. פעם בא אליי חבר מחיפה, הוא אומר לי, בוא נשחק תופסת עכברים. אמרתי לו, תופסת עכברים, זה שצריך לעבור בין הרגליים כדי לשחרר את מי שתפסו אותו. הוא אומר לי, מה פתאום? אצלנו בחיפה, כדי לשחרר את מי שתפסו אותו, צריך לקפוץ לו על הכתפיים ולהפליץ לו על העורף. אמרתי לו, לא, זה תופסת פליצה על העורף.
אומר לי, לא משנה, הוא אומר לי, בוא נשחק תופסת שמאלה. אמרתי לו, מה זה תופסת שמאלה? הוא אומר לי, זה שכולם צריכים לרוץ שמאלה בעיגול, עד שלא יודעים מי הנרדף ומי התופס, ובסוף לכולם יש סחרחורת. אמרתי לו, אצלנו קוראים לזה תופסת קיה. מחבואים, איזה כיף זה מחבואים, נכון? מה זה מחבואים זה כיף. אני פעם אחת שיחקתי עם מחבואים עם חברים, מה זה, שיחקתי איתם, התחבאתי ממש טוב. ראיתי אותם, מחפשים אותי, רצים אחד אחרי השני, בסוף הבנתי שהם משחקים תופסת. תגידו לי, למה במחבואים תמיד אומרים, מי שעומד מאחוריי ומצדדיי, הוא העומד? ברור. אם אתה עומד מאחוריי ומצדדיי, אני רואה אותך, עכשיו אתה עומד. למה תמיד צריך לחזור על הכללים? זה כמו שאם נשחק תופסת, נצעק. מי שתופסים אותו, הוא הנתפס. ברור! בגלל זה משחקים תופסת. זה כמו שאם נשחק כדורגל. מי שמכניס את הכדור לתוך השער, הוא המנצח. ברור! בגלל זה משחקים כדורגל. זה כמו שמי שאוכל, לא שבע. ברור! בגלל זה אוכלים. זה כמו שנגיד, מי שמנצח, לא מפסיד. ברור! בגלל זה משחקים! שיחקתם פעם קלפים? קלפים רגילים? כן? קלפים? נכון? נכון, יש קלף מספר 3, יש קלף מספר 5, יש קלף נסיך. נכון? אבל אנחנו לא אומרים נסיך, אנחנו אומרים נסיך ומלכה, נכון? אנחנו לא אומרים נסיך מלכה, כי אנחנו משחקים קלפים, ובקלפים יש שפה מיוחדת שקוראים לה קלפית, ובקלפים מדברים ככה, נסיך ומלכה וג'וקר, כן, ככה, זה נשמע כמו נורווגית, נקפלוקי, נפלוקי, אז תודה רבה לכם, אני הייתי מורן קלגן, ובקלפית, בקלפית זה מדברים ככה, תודה רבה לכם, ג'וקר, נסיך, מלכה, תודה, נסיך, מלכה, הנה, תודה. איך אני אוהב את החופש? אתם אוהבים את החופש? כן, זה כיף, זה חופש. מה זה בחופש? אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אתה יכול לקום מתי שאתה רוצה. אתה יכול לקום... אתה יכול לא לקום בכלל. מה זה? אתה יכול לישון את כל חופש פסח, אתה חוזר חזרה לבית ספר ככה, המורה, תני לי שיעורים, אני ערני, תני לי שיעורים, איזה כיף, המורה! איזה כיף. איזה מעצבן זה שלפעמים חג יוצא דווקא ביום שבת? למה? למה? זה כבר חופש בכל מקרה. זה חופש מבוזבז. מה זה, כדי שאני אנוח פעמיים? מה, כדי שאני אתאמץ כדי לנוח? אני נח! לפעמים בחופש, לפעמים אני אומר לעצמי, מחר אני אקום בשעה 12 בצהריים. בכיף, איזה בכיף, איזה כיף. ב7 בבוקר אמא שלך מעירה אותך, אומרת לך, קום, נוסעים לדודה יפה בפתח תקווה, ב9 יש לך קייטנה, בצהריים הולכים לאכול אצל סבא, בערב הולכים לאכול במסעדה, הולכים לישון מוקדם. כי בבוקר נוסעים לדודה חי בפתח תקווה, ב9 יש לך קייטנה. איזה כיף חופש, איזה כיף שלך חופש, איזה כיף. אבל תכננתי תכנונים! מה תכננתי תכנונים? מה תכננתי תכנוניי? בחופש אתה לא מתכנן תכנונים, בחופש מתכננים בשבילך. ב7 בבוקר אתה מוצא את עצמך, נוסע לדודה יפה בפתח תקווה, היא פותחת לך את הדלת, אומרת לך, יופי שבאת, יהיה משעמם. אבל תכננתי תכנונים! משעמם. כן, לפעמים קורה שבחופש כל הכיתה קובעת להיפגש בלונה פארק. כן, קורה, נכון? פותחים קבוצה בוואטסאפ, קוראים לה, יהיה מוש בלונה פארקוש. זה פוצריך, כן. אתה מגיע ראשון ב4 מוקדם, איפה כולם? אתה מחכה לכולם, איפה כולם? אני הגעתי ראשון, מה קורה? איפה כולם? אני מחכה, איפה כולם? מה קורה? איפה כולם? ואז פתאום מתחילות להופיע הודעות בוואטסאפ. דינג, שכחתי שאמא שלי לקחת אותי לקניון. דינג, שכחתי שאנחנו נוסעים למסעדה. דינג, שכחתי שאני בחול בכלל. דינג, גם אני שכחתי שאני בחול בכלל. דינג, אני בכלל שכחתי שנפגשים בכלל. דינג! אתה מוצא את עצמך הולך לבד בלונה פארק, פוגש את הדודה יפה מחולון. בואי תנו את הגדה, יהיה משעמם. אבל תכננתי תכנונים. משעמם את הגדה. אבל איזה חופש אני הכי אוהב? את החופש הגדול. חודשיים שלא לעשות כלום. חודשיים שאתה רק משחק באייפד, רואה טלוויזיה, משחק עם חברים, הולך על האייפד, נכנס לטלוויזיה, הולך על החברים, נכנס באייפד, נכנס לטלוויזיה, הולך עם החברים, נכנס, בסוף החופש אתה נראה כמו קורסה, מהלחי יוצא לך שלט של טלוויזיה, ומהברכיים יוצאים לך חברים. עכשיו, מה הדבר הכי מעצבן בחופש הגדול? חוברת עבודה לחופש. מה זה? זה חוברת עבודה לחופש. עבודה, חופש, עבודה, חופש, מי, עבודה, מה זה? מי כתב את החוברת הזאתי? פרעה? אתם פותחים את החוברת, רואים ישר תמונה של פרעה. גם בחופש אתם עבדים. חוברת עבודה לחופש, מה זה הדבר הזה? כמו שיעורי בית. כל היום הייתי בבית ספר. למדתי, שקדתי, עבדתי, למדתי. אחרי בית ספר יש לי צהרון. אחר כך מחויבות אישית. אחר כך חוג ג'ודו, אחר כך חוג כדורסל. אחר כך אני צריך ללכת להביא את אחותי מהחוג בלט. אני הופך את כל מהחוג בלט, אני מגיע הביתה, אמא שלי אומרת לי, נו, הכנת שיעורי בית? לא! התקלחת? לא! ראית טלוויזיה? לא? אפשר לראות טלוויזיה? אחרי שיעורי בית? לא! ומקלחת? לא!
איזה קשה זה לקום בבוקר, נכון? זה קשה, נכון? אבל בקיץ? בקיץ זה ממש קל, נכון? בקיץ אתה קם, אתה מעיף מעליך את השמיכה. מה זה שמיכה? זה חתיכת נייר טואלט. אתה מעיף אותה מעליך, אתה נעמד, אתה אומר, בוקר טוב! אמא שלך נכנסת לתוך החדר, יש לה פרחים בשיער. היא אומרת, אתה כבר ער? אתה אומר לה, כן, אני כבר ער, בטח אני כבר ער. אתה הולך לשטוף פנים. מה זה פנים? אתה הולך לשטוף, איזה כיף. אתה אומר, מים חמים, מים קרים, איזה כיף, איזה כיף. אתה שותה שוקו, איזה כיף. אתה שם מלך ילקוט, איזה כיף. אתה אומר, מה אני הולך בצבע, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף, איזה כיף. בחורף זה כבר משהו אחר לגמרי. בחורף אתה מחופר מתחת השמיכה. אתה מסדר לעצמך תעלה של אוויר בסדין, שיכנס לך אוויר. אמא שלך נכנסת לתוך החדר, יש עליה חלוק, ועליו עוד חלוק, ועליו שמיכת צמר, ושמיכת פוך, וכרית, ושמיכה בציפית, ושמיכה וחלוק. היא מחזיקה מפזר חום ביד, מתקרבת אליך, אומרת לך, קום מורן, כבר 7 בבוקר. אבל אתה אומר לה, אבל חושך בחוץ. ככה זה בחורף, חושך. אתה נעמד באמצע החדר, כולך קפוא, קרח לך, קרח. אתה הולך לשטוף פנים. אתה פותח את הברז, שם טיפה של קרח פה, שם עוד טיפה של קרח פה, מצחצח שיניים עם קרח, שותה שוקו חם עם קרח, שם עליך ילקוט עם קרח, ויוצא לרחוב. וברחוב זה נוראי, קרח. אנשים עפים ברחובות, צועקים, בוקר טוב מורן, בוקר טוב מורן. אתה מגיע לבית ספר, שיעור חשבון, המורה מלמדת. כמה כדורי שלג נזרקו על המורה? 6. 7. מי זה היה? רועי צימרמן? צחי שפויניק? רועי! בקיץ, איזה כיף זה בקיץ, לצאת להפסקה, נכון? בקיץ יש לך שמש, נעים, רוחות כזה כיפי, כל הבנות מסתובבות עם פרחים בשיער. רק הבנים מסריחים, מזיעים סריחה בבית שחי. מה הדבר הזה? בחורף! אי אפשר לצאת להפסקה בחורף, מה זה? כולם נשארים בהפסקה בכיתה. אתה אומר לעצמך, איזה משעמם בהפסקה, הלוואי והיה שיעור. מה זה אומר? בקיץ להתקלח זה כיף, נכון? זה כיף להתקלח בקיץ. מה זה? אתה מתקלח מים חמים, מים קרים, מה זה משנה? אתה מתקלח, מתנגב, מזיע. זה כיף. בחורף. וזה קורה פעם אחת בחודש. אתה הולך להתקלח. אתה נכנס למקלחת, ליד המקלחת, אתה פותח את המים החמים, מחכה 1.5 שעה שיגיעו המים החמים. בינתיים, כל המקלחת מתמלאה בעדים. אתה הולך לאיבוד במקלחת. פתאום אתה מוצא את עצמך, ב8 בבוקר בכיתה, ערום. מה זה? מה אני עושה פה? מה זה? בחורף ייכנס למקלחת, שהמים חמים ונעימים, זה דווקא נעים, נכון? אתה נכנס פנימה, נעים לך. דבר ראשון שאתה עושה פיפי. אתה עושה גם פלוץ. והפלוץ במקלחת זה הדבר הכי מסריח בעולם. למה? כי הפלוץ רוצה להוכיח לסבון, מי פה בעל הבית? אני בז לך סבון! אבל נעים לך בתוך המים החמים, זה נעים. אתה אומר, איך לא רציתי להיכנס מקודם למקלחת? אני יכול להישאר פה לנצח! איזה כיף, אתה משחק עם המים. פתאום אמא שלך צועקת, מורן, אתה כבר 1.5 שעה בתוך המקלחת. נכון. להתראות מקלחת, נתראה עוד 1.5 חודש. אתה רץ המזגן, ואז אתה קולט. שבחורף קר, אז מדליקים את המזגן על חום כי קר, ובקיץ חם, אז מדליקים את המזגן על קור כי חם. תודה רבה לכם. מה המצב, גיבורסקי? בסדר, האמת היא קצת מרגיש חלוש. רגע, אתה לא... כן, זה אני. אתה סופרמן! איש הברזל! כן, האמת היא שזה האיש שחסר לו ברזל, אבל זה שם לא משהו, אז הם שינו את זה. אל תחמיר עם עצמך, יא סופרמן! תכף נחזק אותך עם איזה המבורגר שמנמן, יחזיר לך את כל הברזל. איפה? הכולסטרול שלי בשמיים. יש אולי משהו עם חזה עוף? בטח, חזה עוף לאיש המעופף. ובלי מיונז, אני רגיש לביצים. בכיף. ואני אלרגי קריפטונייט, מי לא יודע? כן, אבל גם לעגבניות. ולפול. פול יכול להרוג אותי תוך 5 דקות. יש לנו קינוח חדש, שניצל גלידה. בא לך לטעום? השתגעת? אני רגיש לגלוטן. וללקטוז. אתה יודע מה, תעשה לי קפה, אבל בלי סוכר, בגלל סכרת. ובלי קופאין, אחרת אני נשאר ער כל הלילה, ואני נשאר מול המחשב, וכואב לי הגב, נרתמות לי הרגליים. בקיצור, אתה רוצה מים חמים? פשרים, יש לי חך רגיש. מקסימום, תחמם את זה עם עיני הלייזר שלך. איפה? אני מדלקת מהגיהנום. וואו, אחי, אתה צריך לשנות את השם שלך לסופר פארם. כאילו... טוב, אחי, אנחנו סיימנו? אני חייב לעוף. לעוף? איזה לעוף? אני עם נקע בגלימה.